היקרים והאהובים, אני פונה אליכם באמת מעומקה דליבה. אני רואה מה קורה בארץ, אני רואה מה קורה בעולם. אנחנו נמצאים בתקופה לא פשוטה, תקופה שבה יש צרות רבות ומתרגשות צרות רבות וקשות. ארגון בחגבי הסלע יוצא במבצע עולמי קדושים תהיו, להגנה, לשמירה ולביטול גזעות קשות מהקהל ישראל ולהחשת הגאולה ברחמים. אחים יקרים, כל מי שיכול ליטול חלק במבצע הזה, כל מי שיכול להתחזק ולו בדבר קטן, תבוא עליו ברכה. אומרת הגמרא מסכת סנהדרין דף צדיק ח', בגאולה עם ישראל יחווה דברים לא פשוטים. כדי להימנע מהמקרים הלא פשוטים, כדי לזכות לשמירה מעולה, אנחנו צריכים להתחזק בשני דברים, קדושה וצניעות. רבותיי, בלעם ידע את זה, ולכן הוא אמר לבלק, אתה רוצה לפגוע בהם? תדע לך, אלוהיהם של אלה שונא זימה. אם אתה רוצה לפגוע בעם ישראל, כל מה שאתה צריך לעשות, בסך הכל להכשיל אותם בזימה. אנחנו רואים שבדור שלנו כל כך הרבה מרעין בישים, אינטרנט, וואטסאפ, סנאפשט, טלגרם, אינסטגרם, כל כך הרבה מלאכי חבלה שאנחנו יכולים להיכשל בהם. הרבה בנות מפרסמות תמונות לא צנועות, הרבה בנים מצוטטים, מבזבזים זמן, מבטלים תורה. מה אנחנו יכולים לעשות כדי להכיש את הגאולה ולהגן קודם כל על עצמנו, על המשפחה שלנו ועל כל ישראל אחינו? בראש ובראשונה, כל אדם שיתקן את עצמו. זה לא משנה אם זה בן מלך או בת מלך. קדושים תהיו רבותיי, כל אחד יקבל על עצמו איזה קבלה להתקדש בצניעות, לא לאפשר רבותיי לסית רעך לפרוץ את המחסום הזה של השמירה. יש על כל יהודי שמירה, כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך. מתי רבותיי המחסום הזה נפרץ, הגדר, השריון שמגן עלינו, מתי הוא נפרץ? כשאנחנו פורצים את גדרי הצניעות. ולא לחינם החידה אמר שמי שלומד תורה רבותיי וצופה באנשים, הלימוד תורה שלו הולך לסית רעך, אלא אם כן הוא אומר לפני זה לשם ייחוד קודשה בריחו שכינתה. ולכן רבותיי, אנחנו נתחזק מלימוד תורה, אבל כדי שהתורה שלנו תישאר שלנו ואף אחד לא יוכל להזיק לנו ולקחת התורה הזו לסית רעך, כל אחד ואחד מאיתנו, כל אחת ואחת מכן, יתחזקנה בצניעות. כל הבנות יתחזקו בצניעות בלבוש, יחסו מרפק, יחסו ברך, הברך אותיות ברכה, אישה שרוצה ברכה תחסה את הברך שלה. תראו איך אמותינו הקדושות היו הולכות, וזה מה ששמר על עם ישראל, בזכות נשים צדקניות נגאלו ישראל, ובזכות נשים צדקניות אנחנו נגאל, עתידים נגאל עכשיו. כל אישה תקפיד על הילדים שלה, אם יש לה ילדים, שילכו בצניעות, שיתנהגו בצניעות, בדרך ארץ, אם יש לה בנות, שהבנות שלה יהיו לבושות בצניעות, אם יש בנות שרואות את השיעור הזה, את המסר הזה, ויש להם תמונה לא צנועה באינטרנט, שיסירו את התמונות על עצמות, זה יהיה שמירה עליהם ועל אחרים. ידוע שהגמרא במסכת סנהדרין בדף צדיק ח' כותבת, שלפני הגאולה יהיו צרות רעות ורבות, בן קם באביו, קלה בחמותה, פני הדור כפני הכלב, אויבי איש אנשי ביתו, יראה חטא ימאסו. אנחנו נראה שהתורה תימאס, יגידו שהתנ"ך הוא לא ראוי, לנו ברור שלא יצליחו. השם אמת ותורתו אמת, ואף אחד לא יצליח לפגוע בתורה שלנו בכי הוא זה. ונעזור, איש את רעהו יעזור, ולאחיו יאמר חזק. וביחד, כאיש אחד, בלב אחד, כולנו ביחד, נזכה להגדיל תורה ולהאדירה. בת מלך תחזק את אחותה, תיקח אותה לשיעורי תורה. בן מלך יחזק את אח שלו, יביא אותו לשיעורי תורה, יביא חברים לשיעורי תורה. ונגדיל תורה כולנו ונאדירה. בשכר זה, הקדוש ברוך הוא יתמלא ברחמים עלינו, ונזכה לגאולה ברחמים. אמן ואמן. מפני